חוזרים עכשיו למתיחות במפרץ, דוקטור עופר ישראלי, שלום לך, צהריים טובים. צהריים טובים. מומחה לאסטרטגיה וביטחון לאומי, המרכז הבינתחומי הרצליה והמכללה האקדמית אשקלון. דוקטור ישראלי, אנחנו שומעים את ההסברים של איראן למה שהתרחש שם בסוף השבוע, המעצר של המחלית הבריטית הנוספת, לאן פניו של האימות הזה? שני הצדדים לא מבקשים להיכנס לאימות צבאי. האמריקאים מצד אחד מבקשים להגביר את הלחץ הכלכלי בתור האמצעי המשמעותי. האיראנים מצד שני מנסים להסיר את הלחץ הכלכלי, אבל כפי שאמרתי, שני הצדדים לא מוכנים להיכנס, או לא, אין להם תמריץ להיכנס לאינטרס צבאי, למהלך צבאי, ולכן אנחנו נראה פה את המשחק הזה מתמשך, כל עוד לא תהיה טעות של אחת הצדדים. אם אנחנו חוזרים לתחילתו של האימות הזה, אז דובר על המעצר שעשו הבריטים לאותה מחלית איראנית, אז דובר על נפט מאיראן לסוריה, כלומר בכלל לא קשור לסיפור של איראן. כן, קודם כל המאבק הזה התחיל עוד לפני, במהלכים איראני במפרץ, והמהלך הבריטי למעשה רצה לעקוף ולא להיכנס לאימות ישיר עם איראן, והם, כמו שאמרת, תלו את זה בסנקציות שמוטלות על סוריה, אבל האיראנים מבינים את המסר, הבינו את המסר, והם למעשה משתמשים באותו שוט. אתם עצרתם מחלית שלנו במצרי גיבלטר, ולנו יש את היכולת, כפי שהם הוכיחו ועשו את זה, לעשות את אותו דבר במפרץ. כמה יש בקו התקיף הזה מבחינתה של איראן כדי לעצב אולי את נקודת ההתחלה לחידוש המסע ומתן בסוגיית הסכם הגרעין? האם לא זו השאיפה האיראנית בסופו של דבר? בסוף התהליך האיראנים מבקשים להסיר את הסנקציות הכלכליות המאוד מאוד אגרסיביות. צריך לזכור, הסנקציות שטראמפ מטיל על האיראנים, סנקציות מאוד מאוד אגרסיביות שמקשות מאוד על המשטר, והמשטר, כמי שהאינטרס העליון שלו זה לשמר את הקיום, הוא חושש גם מאיזשהו מהלך פנימי תוך איראני שיוביל לערעור השלטון. ולכן המהלך הזה האיראני בסוף התהליך מבקש, כמו שאמרתי, להסיר מעט את הסנקציות. מצד שני, האמריקאים הם כמובן מבקשים להשיג את ההישגים שלהם באמצעות המנוף הכלכלי. הישגים בעיקר בנוגע להסכם הגרעין ודחיקת איראן מהפיתוח של נשק גרעיני בסוף ההסכם שאובמה חתם עליו. האם שני הצדדים יגיעו לעמק השווה? קשה להגיע, מכיוון שכפי שאמרתי, האינטרס העליון של המשטר האיראני הוא לשמר את השלטון, לשמר את השרידות שלו, ובעיניו נשק גרעיני הוא המפתח האולטימטיבי לשימור השלטון. הם התבוננו על ההיסטוריה, הם מכירים את ההיסטוריה טוב מאוד, הם ראו את המהלכים שהאיראנים לא עשו כנגד צפון קוריאה שהיה להם נשק גרעיני, ומצד שני הם ראו את מה שהאמריקאים או העולם המערבי עשה לשתי מדינות אחרות, מוסלמיות, ערביות, אחד בעיראק וסדאם חוסיין, ולאחר מכן קדאפי בלוב, והם מבינים שמבחינתם השגת הנשק הגרעיני הוא הביטחון או ההבטחה לשרידות השלטון, ולכן אנחנו נמצאים פה באיזשהו משחק שאין בו, אין כמעט דרך לגשר את הפערים בין הצדדים. דוקטור עופר ישראלי, תודה רבה לך על הדברים. תודה לכם.